Health and Fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 052-856-7140. שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. מה שלומך? היום נדון על הטריגליצרידים. ספר לנו מעט אודותיהם. טריגליצרידים בעצם הם המרכיב העיקרי של השומנים הבונים את רקמות השומן בגופנו. מקורם העיקרי הוא בעצם במזון שאנו אוכלים אותו. כמו כן, כמות עודפת של טריגליצרידים מנוצלת לאספקת אנרגיה שנאגרת ברקמות השומן, בעיקר בבטן, בישבן, במקומות שאנחנו לא כל כך אוהבים. לכן אכילה מוגברת של חומצות שומן כאלה, יחד עם פחמימות שמהווה אבן בסיס ליצירת טריגליצרידים, גליצרול בעצם, גורם להשמנה. כאשר צריכת האנרגיה במזון עולה על האנרגיה הנדרשת, שכמות הפחמימות בעצם והחלבונים במזון עולה על הנדרש, אז מתקיים בגוף ייצור אנדוגני בעצם מוגבר של יצירת טריגליצרידים מפחמימות. כלומר, הגוף שלנו ממיר את עודפי הפחמימות לטריגליצרידים שנאגרים ברקמות השומן שלנו בבטן, בישבן, בירכיים וכו'. הטריגליצרידים שמקורם במזון נישאים על ידי חילומיקרונים שמקורם במזונות מהחי, אך גם בשמנים כגון דקלים וקוקוס. הטריגליצרידים שמקורם בכבד נישאים באמצעות ה-VLDL, ה-Very Low Density Lipoprotein, שהוא הנשא שלוקח אותם אל ידם. כמו כן, כמותם בדם תלויה על ידי הספקתם מהמזון ועל ידי ייצור אנדוגני בקורולציה. כלומר, יש גם כן יכולת לגוף שלנו לייצר אותו, וכמובן מהספקה מהמזון, בעיקר מפחמימות שאנחנו צורכים יותר מדי, כמו סוכרים וכו'. כמובן. מה עם רמות נורמליות או גבוהות של טריגליצרידים בדם? אם כן, רמות הטריגליצרידים, אז ברמת תקינה זה עד 150, רמה בינונית זה 151 עד 250, רמות בינוניות גבוהות זה 251 עד 500, ורמות גבוהות זה מעל 500, שזה רמות גבוהות מאוד, שלא בריאות, ולטווח ארוך יוצרות בעיות. האם רמה גבוהה של טריגליצרידים עשויה ליצור מחלות? היפרטריגליצרידמיה, כלומר רמות גבוהות של טריגליצרידים בדם, גורמים בעצם לעלייה בהסתברות לטרשת עורקים, כלומר לסתימה של כלי דם בעצם, בעיקר כשמדובר בעורקים הקורונריים או בעורקים בדרך למוח, אז זה בעיה מאוד מאוד רצינית ואקוטית יכולה להיות. כמו כן, ישנו עלייה בנטייה לדלקת הלבלב, פנקריאטיטיס מה שנקרא, וזה בעיקר מעל 1,000 ברמות של הטריגליצרידים, שקיעת שומנים בעור ובקרנית, ואז רואים צבע קצת צהבהב כזה. רמות גבוהות של טריגליצרידים מתקיימת לעיתים קרובות עם רמות נמוכות של HDL, של High Density Lipoprotein, ועם ריכוז גבוה של צורות הטרוגניות יותר של LDL, של Low Density Lipoprotein, שכאשר מתבצעת תיקון של ה-HDL, היא תורמת לריכוז הטריגליצרידים וסיכון בעצם למחלות לב קורונריות. הטיפול בדיסלפידמיה הוא בעיקר פעילות גופנית בהתאם למצבו המטופל האישי של המטופל, כלומר להתאים לתוכנית אימונים ספציפית שמורכבת גם מפעילות אירובית וגם מפעילות אנאירובית, שינויים מתאימים כמובן בהרכב התזונה תחת פיקוח של משקל גוף תקין ותוספים לפעמים של צמחים כאלה ואחרים. כמובן, או לבקן בגדול להפרות ליותר קצת יותר צמחוניים, אוכלים יותר ירקות ופירות. קיצוץ וצריכת הסוכרים שמשפיעים בעיקר על רמות הטריגליצרידים בדם, צריכת סיבים תזונתיים ברמה מוגברת יותר, בעיקר בסיבים מסיסים, לפחות צריך לצרוך בין 30 ל-40 גרם סיבים ליום. סיבים מסיסים מצויים גם בשיבולת שועל, אך כך גם דיברתי גם בפרקים אחרים, תוכלו לצפות שם. אינכם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו, לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם.